בגלל. הרקות שלי כואבות, אני רוצה להילחם בחוסר זהירות. בקניונים קולות משקשקים של מכונות ירייה. אללה, אללה, הם צועקים כשהם יוצאים מהשוחות. זה מה שאני. עם שתי ידיי כעת אני לוחץ ידיים עם כמה מהם. אבל שידעו שיבוא יום ואחת מידיי תסרס אותם. ידי האחרת תעזוב בלי להשאיר כתובת. אלא הפתנים המבוקעות של הנבלות מתפוצצות ישר למוח שלי. הם שותים יין פטרוס וקיים מתפרצים כשהם עושים אהבה. ועדיין נשים וגברים מאמינים חשוכים מראש ועד בעונות. חלק ראשון, האיש שאמור להיות מוצא להורג בעירייה, חייב להיות מוצא להורג בעירייה. בידיים שלנו כלע, בכיסים שלנו צימוקים. להם הותקנו בגדים של אש בשעת הדין בו תבוא, אשבה בשחר. האם אלה האויבים שלי? כן, אלה חייבים להיות האויבים שלי, אם יש לי בכלל. כל כיווני התפילות הנכונים שלי שנהפכו לסורה מכוסה בתחר ורוגה בתפילה. אישה, ערומה לגמרי, הנשמה שלה קרובה למוות. כל אלה וגם אני, ומה שנותר ממני, חלק שני. עכשיו מהר לכיתה ג' בבית ספר. קח את המחק ותמחוק את עצמך גם. אשר למעניק ברוחב לב והירא והמאמין בטוב. אל תשמור על השקט. בזמן שאתה שומר על השקט, העולם ממשיך לצחוק. כמו שילדים חסרי ישע יושבים בחיקו של הפדופיל, אנחנו לא מדברים בטשטוש, אנחנו מעדיפים את העומדים בתחנות האוטובוס. ברור שיהיה מישהו שיצליח לפענח את כל זה. נניח שיש 1001 מתכונים לארוחה שיש לה 1000 מתכונים. חלק שלישי. עכשיו לפתע המשורר חייב להעניק התגלויות ונביאי שקר חייבים להתאבד. בשבה, בתיינים ובזיתים המתיזים רשפי גיצים, בכלל שרבים מוזמנים ומעטים נבחרים.